עמית מתאמן לקרב. עמית, משהו לפני? עמית, אבל נגמר. אתה אח שלו? דוד. מי הוא? זה אח שלו? דוד. יאללה, עמית מתחיל. קדימה! עמית, ידיים בפנים, ידיים למעלה. זה פיטבול זה, זה לא להאמין, הוא רק רוצה להביץ, לסבור את הצמור. יאללה עמית, קדימה עמית, ידיים ורגל, בום.
מה קורה, עמית? מה קרה? אהבתי קצת לדוב. לא שלמתי פנים יותר.